מזיכרון לעצמאות, כתבה ריקי זקן. יום הזיכרון הופך ליום שמחה של כל העם, יום עצמאות שמח לכולם. הצדענו לכל חייל, הצדענו לכל חלל, אשר במלחמה למען ארצנו הוא נפל. עמדנו דום בצפירה זועקת, בדממה רועמת. עמדנו דום לכל נופל אשר נלחם על ארץ ישראל. נריע לדגל בעוצמה, כי נגמרה המלחמה. ניצחנו, יש לנו מדינה משלנו. ויום הזיכרון הופך ליום שמחה של כל העם, יום עצמאות שמח לכולם.